יורד. הגיע זמנם של העניים להתעשר ושל העשירים למות. מדינת היהודים הפכה למדינה של אדונים ועבדים. אלה עם מטוס פרטי שיקח אותם לאן שהם רוצים, ואלה שאין להם כסף לאוטובוס. אנחנו, קבוצה של חברים שמסרבים לנתק בין מה שאתה חושב לאיך שאתה חי. אנחנו החלטנו לפעול. אנחנו חטפנו את 3 המיליארדרים הפושעים. אנחנו דורשים לדבר בטלוויזיה. אם לא מגיעים הנה מיד 3 צלמים של 3 ערוצי הטלוויזיה, אנחנו שוחטים אותם. נתנאל, הבן של השופט המחוזי ברנר. יש לנו פה עניין עם מחבלים. לא ערבים, יהודים.